היא יודעת, אנשים תמיד אומרים לה, אנשים רק מתערבים לה, מה ללבוש, מה לאכול, מה נכון, מה לא נכון. מנחשים מה הם חושבים לה, משתפים מה הם רוצים לה, איך אסור כמה מותר, אם אפשר או אי אפשר. תעשי ותלכי תלמדי ותראי איך ברגע כובשים את העולם. תצרכי, תשתקי, רק תבואי, בואי חזרי אליי. כי אני יודעת שהוא תמיד מקשיב לה, שהוא זה שמראה לה, מראה את האמת, מה לקחת, מה לתת. ואם אתה שומע, אולי אתה יודע איך ממשיכים מכאן. תעשי ותלכי תלמדי ותראי איך ברגע כובשים את העולם. תצרכי, תשתקי, רק תבואי, בואי חזרי אליי. תעשי ותלכי תלמדי ותראי איך ברגע כובשים את העולם. תצרכי, תשתקי, רק תבואי.